Юрий Иосифович Висбор в переводе Зои Гейзена. Алло, Кенани, ма. זה לא זמן לבדיחות. אני למה מופתע? דווקא שמח מאוד. חכי, אמצע גפרורים 100 שנים או יותר. אמרתי 100 שנים. לא, אני לא ממהר. טלפון בקצה שולחנה, טלפון סלולרי אצלי. זה סתיו, זה סוף העונה, רק עלים יבשים נופלים. מה אצלנו נשמע? לימים התגרשו, מה פתאום מלחמה? אלכס אלוף באושו, בת נולדה לרבקה, איש בדרכו הולך, מוניתי לראש מחלקה. נו ספרי מה אצלך? טלפון בקצה שולחנה, טלפון סלולרי אצלי. זה סתיו, זה סוף העונה, רק עלים יבשים נופלים. תגידי, שמעתי גם, ומי הוא אם זו לא סוד? קצין בחיל הים, גבר החלומות. בן, מזל טוב, איך קראת? תודה, זה מרהים. בקיצור, מאושרת את. הסתדרו החיים. טלפון בקצה שולחנה, טלפון סלולרי אצלי. זה סתיו, זה סוף העונה, רק עלים יבשים נופלים.